שלום, אני דנה ורון, אשת תקשורת, אימא לחמישה ילדים. איזה כיף שבמרחק 45 דקות טיסה מצאתי את הנופש המושלם הזה. גם בקשרות מודרת, גם ברמה גבוהה, וגם שיהיה לי כיף לשלם. מלון הלגונה הכחולה בעיירת הנופש כפריסין הוא בדיוק כזה. סוויטות 5 כוכבים, בריכות שחייה פרטיות, ספא, בריכות ים המלח, ארוחות שף משובחות כשרות למהדרין, שייט, טרקטורונים, שופינג, והכל בנוף פשוט מושלם. מלון הלגונה הכחולה בקפריסין. זאת החופשה שלי.